נשר מצדיעה לברים שבחבורה. הם מקבלים קיק מבוקסים. הנשים שלהם מפרגנות להם ללכת למכון. הם אלה שמירים בבוקר את אברי ועיניו. יחד עם שילון משתגעים על מתיחות. התוכנית שהם צופים בה הכי הרבה, תוכנית אימונים אישית. הם מרימים ורצים לספר לחבר'ה. אופס, למראה. אמא תמיד אמרה להם שכדי להגיע לליבו של גבר צריך לעבור דרך הבטן. אז אחרי אימון הכושר, שתו נשר, העשירה בויטמינים ומינרלים.